ידידי היקר, זה כבוד גדול לארח אותך כאן בבירתנו ירושלים. Monsieur le Président, cher ami, c'est un honneur et un grand plaisir de vous recevoir ici à Jérusalem. כמה טוב לראות אותך שוב, ואנא מסור דרישת שלום חמה לגברת הראשונה. C'est un grand bonheur de vous accueillir à nouveau ici et je vous prie de bien vouloir transmettre nos chaleureuses salutations à la Première Dame. ראשית כל, אדוני הנשיא, אני מבקש להודות לך על השתתפותך בכנס ההיסטורי הזה. Je voudrais d'abord et avant tout, Monsieur le Président, vous remercier pour votre participation historique à cet événement majeur de commémoration. המחויבות שלנו לזיכרון השואה ולמאבק באנטישמיות מחזקת את הברית בינינו. Notre engagement pour la mémoire de l'Holocauste et pour la lutte contre l'antisémitisme renforce notre alliance. אני יודע שאתה, אדוני הנשיא, מחויב באופן אישי ביותר למאבק באנטישמיות על כל ביטוייה, בבתי הכנסת, ברחוב, ברשת האינטרנט, בפוליטיקה. Je sais que vous êtes engagé, Monsieur le Président, de manière personnelle même, dans le combat contre l'antisémitisme sous toutes ses expressions, dans les synagogues, dans la rue, sur l'Internet, en politique. לצערי, גם היום אנחנו שומעים על מקרים של רדיפה ואלימות על רקע אנטישמי וגזעני בצרפת וברחבי העולם. Malheureusement, aujourd'hui encore, nous entendons parler de cas de violence et d'antisémitisme et de racisme en France et dans le monde entier. יש להשמיע קול ברור שמגנה את המקרים האלה ולפעול ללא פשרות כדי לוודא שהם לא נשנים. יש לפעול ברמה המשפטית, ברמה החינוכית וברמה האכפתית. Il faut faire entendre une voix haute et claire pour condamner tous ces cas. Il faut agir sans concession pour s'assurer que cela ne se reproduise pas. Il faut agir au niveau juridique, au niveau éducatif et au niveau d'un engagement tout personnel. האימוץ של הגדרת איירה לאנטישמיות על כל צורותיה היא צעד חשוב של הממשל הצרפתי למאבק באנטישמיות, ואנחנו מבקשים להודות לכם על כך. L'adoption par l'Alliance internationale pour la mémoire de l'Holocauste de la définition de l'antisémitisme sous toutes ses formes est une mesure extrêmement importante du gouvernement français dans son combat contre l'antisémitisme et nous tenons à vous remercier pour cela. אדוני הנשיא, כפי שהאספה הלאומית הצרפתית הכירה לאחרונה בצעד שאנחנו מעריכים עד מאוד, המפלט של האנטישמים בשנים האחרונות הוא באנטי-ציונות. Monsieur le Président, comme l'Assemblée nationale française l'a reconnu récemment par une mesure pour laquelle nous avons une très grande estime, ce refuge de l'antisémitisme de ces dernières années dans l'antisionisme. כמו כל דמוקרטיה, מדינת ישראל פתוחה לביקורת, אבל לא נקבל ערעור על עצם קיומנו וזכותנו להתקיים כמדינה יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית במולדתנו. Et comme toute démocratie, l'État d'Israël est bien entendu ouvert à la critique, mais nous n'accepterons jamais la remise en question de notre droit à l'existence comme État juif et démocratique dans notre patrie, juif et démocratique, démocratique et juif. לא נקבל את הטענות נגד מימוש זכותנו וחובתנו להגן על אזרחינו. Nous n'accepterons jamais que l'on nous reproche de remplir notre devoir et notre droit de défendre nos citoyens. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, חזקה, שיודעת להגן על עצמה, וגם לחקור את עצמה במקרה הצורך בכל מה שקשור בזכויות האדם ובדיני המלחמה. L'État d'Israël est un État démocratique fort
qui sait se défendre et qui sait aussi enquêter sur ses propres actions quand cela est nécessaire pour tout ce qui concerne les droits de l'homme et les lois de la guerre. הפנייה של הפלסטינאים לבית הדין הפלילי הבינלאומי היא ניסיון לדחוף את בית הדין למגרש הפוליטי, ותכליתו לגרור את המוסדות הבינלאומיים להכריע בשאלות מדיניות ופוליטיות שצריכות להתברר במשא ומתן בין הצדדים, ולא במסגרת הליך משפטי פלילי. Et le fait que les Palestiniens se soient adressés et fait appel à la Haute Cour pénale internationale est une tentative d'acculer ce tribunal international sur le terrain politique. Et le seul objectif de cela est d'entraîner les institutions internationales à prendre des décisions politiques qui doivent être prises en réalité dans des négociations entre les parties et certainement pas dans le cadre d'une procédure légale ou juridique. לבית הדין הפלילי הבינלאומי, ה-ICC, אין היכולת, הרשות והסמכות לעסוק בנושאים אלה. Ce tribunal pénal international n'a ni la capacité, ni le droit, ni l'autorité de traiter de ces sujets-là. הקריאה לבית הדין לחרוג מסמכותו מבקש לא רק להפר אמונים לאופי השיפוטי, אלא גם להתפרק לחלוטין מיושרתו השיפוטית. Et l'appel à ce tribunal pour qu'il sorte de ses fonctions et qu'on lui demande non seulement de trahir sa propre nature juridique, mais même de se démanteler totalement de son autorité judiciaire. הסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהוא מורגש, מורכב ורגיש, מצריך בניית אמון בין הצדדים, ולשם אנחנו צריכים לחתור, ואתה יכול לעזור רבות בעניין זה. Et donc le conflit israélo-palestinien, qui est si complexe, si sensible, exige la construction d'une confiance mutuelle. Et c'est vers cela que nous devons aspirer. Et pour cela, Monsieur le Président, vous pouvez être extrêmement utile. אדוני הנשיא, מכובדי היקר, בימים אלה איראן ממשיכה לבסס את אחיזתה בלבנון. היא מנסה לחמש את ארגון הטרור חיזבאללה בנשק, לרבות טילים מדויקים, ועלולה לגרור את לבנון למערכה שתמיט עליה אסון. Monsieur le Président, très cher ami, actuellement, ces jours-ci, l'Iran continue à baser son contrôle sur la terre du Liban. Ils essaient d'armer un organisme terroriste, le Hezbollah, avec des armes, y compris des missiles de grande précision, et cela risque d'entraîner le Liban dans une guerre qui amènera avec elle destruction et catastrophe. הקהילה הבינלאומית צריכה להתגייס למאבק באיראן ובכוחות שפועלים לערעור יציבותו של המזרח התיכון. La communauté internationale doit absolument s'engager dans la lutte contre l'Iran et contre les forces qui œuvrent pour déstabiliser tout le Proche-Orient. אדוני הנשיא, יקירי הנשיא, אנחנו נפגשים כאן היום כדי לציין 75 שנים לשחרור מחנה ההשמדה אושוויץ-בירקנאו. Monsieur le Président, cher ami, nous nous rencontrons ici aujourd'hui afin de marquer les 75 ans de la libération du camp de concentration Auschwitz-Birkenau. זוהי פסגה עולמית שמבקשת לנצור את זיכרון השואה ולנסח הבטחה לדורות הבאים. C'est un sommet mondial qui a pour objectif de consolider la mémoire et la renforcer, la mémoire de la Shoah, afin d'essayer de promettre cette mémoire et de l'exprimer pour les générations à venir. הבטחה לחיים המבוססים על ערכי שלום, כבוד הדדי,
סובלנות ושותפות. תודה רבה, אדוני הנשיא. Une promesse de vie basée sur les valeurs de la paix, du respect mutuel, de la tolérance et de la coopération. Merci beaucoup, Monsieur le Merci Président. beaucoup, Monsieur Président. Merci beaucoup, Monsieur le Président, pour ces mots et pour votre accueil. תודה רבה, כבוד הנשיא, על מילים אלה ועל קבלת הפנים. Je suis heureux de vous retrouver et d'être ici parmi vous pour ce qui est la première visite que j'effectue en Israël en tant que président de la République, un an après la visite d'État que vous aviez effectuée en France. Et nous étions, il y a un an, ensemble. Et je veux en cet instant avoir une pensée émue et amicale pour votre épouse disparue. אני כל כך שמח שזהו בעצם הביקור הראשון שלי כאן בישראל כנשיא הרפובליקה הצרפתית. הביקור הראשון, אבל בדיוק לפני שנה, ממש בימים אלה, כבוד הנשיא, היינו יחדיו בפריז, בביקור ממלכתי שלך בפריז. היה זה ביקור מאוד מוצלח ומרגש, וברגעים אלה ממש אני מבקש גם לנצור את זכרה היפה של רעייתך שהלכה מאיתנו. Monsieur le Président, j'en avais pris l'engagement devant vous et je suis venu en Israël pour représenter la France au 5e Forum mondial de l'Holocauste, quelques jours avant de commémorer en France, au mémorial de la Shoah, le 75e anniversaire de la libération d'Auschwitz-Birkenau. כפי שאני התחייבתי אצלך, כבוד הנשיא, אני באתי לישראל על מנת לייצג את צרפת בפורום העולמי החמישי לזכר השואה, כמה ימים לפני שאנו גם נציין בממוריאל השואה 75 שנים לשחרור אושוויץ-בירקנאו. Nous serons ensemble demain à Yad Vashem, aux côtés de nombreux chefs d'État et de gouvernement, aux côtés des survivants, des fils et des filles de déportés, des justes, des témoins. אנחנו נהיה יחדיו מחר ביד ושם לצידי מנהיגים רבים, ראשי מדינות וממשלות, לצידם של ניצולים, של בנים ובנות למגורשים, של חסידי אומות העולם, עדים. Je suis venu pour Israël aussi, pour ce que représente dans votre pays la mémoire de la Shoah, venu pour porter avec vous l'appel de Yad Vashem, un appel universel plus important que jamais. אני באתי עבור ישראל, אני באתי עבור מה שהשואה מייצגת וזיכרון השואה מייצגת כאן בארץ. אני באתי לשאת עמכם את הקריאה של יד ושם, קריאה אוניברסלית, חשובה מאי פעם. Vous l'avez rappelé, Monsieur le Président, dans nombre de nos pays, et c'est vrai aussi pour la France, l'ombre noire de l'antisémitisme se répand, renaît. Et cet antisémitisme revient à chaque fois que les démocraties sont malades, que les crises sont là, et ne concerne pas simplement les Juifs, mais notre destin commun, et pour ce qui est de la France, toute la République. ואתה הזכרת זאת, אדוני הנשיא, אכן אנחנו רואים שהצל האפל של האנטישמיות הולך ופורס כנפיים בכל מקום באירופה, בצרפת, וזה תמיד סימן בדמוקרטיות שלנו ובצרפת גם כן שיש כאן סוגיה שהיא כמעט מחלה, סכנה גדולה מאוד. Monsieur le Président, vous avez eu la gentillesse de rappeler à l'instant ce que la France avait entrepris pour lutter avec détermination et force contre toute forme d'antisémitisme dans l'espace public, qu'il soit réel ou virtuel. כבוד הנשיא, אתה הזכרת זה עתה כשצרפת עשתה רבות ובאופן מאוד נחרץ במאבק כנגד האנטישמיות בעולם האמיתי ובעולם הווירטואלי. Et nous continuerons avec la même détermination et nous lutterons, comme je m'y suis déjà engagé, contre l'antisémitisme, le racisme, tout discours de haine qui vient diviser notre société et en nier les fondements mêmes. ואני אמשיך, אני מחויב ומגויס להמשיך להיאבק באופן נחוש מאוד כנגד כל אנטישמיות, כנגד גזענות, שנאה וכל אלה הדברים שמחלקים ומפלגים את החברה שלנו. Nous avons aussi
décidé de discuter et de poser très franchement la question de l'antisionisme, aujourd'hui profondément liée à la question de l'antisémitisme. Et je vous remercie d'ailleurs de la clarté des propos que vous venez d'avoir. J'ai eu l'occasion de le dire. L'antisionisme, lorsqu'il est la négation de l'existence d'Israël comme État, est un antisémitisme. ואנחנו החלטנו, נכון, לדון באופן ישיר וברור בצרפת בנושא האנטי-ציונות. ואני באמת, האנטי-ציונות כקשר ישיר לאנטישמיות. ואני מודה לך, אדוני הנשיא, שהזכרת באמת את הדברים האלה בדבריך. כי אכן אני אמרתי זאת ואני חוזר על כך. בעצם האנטי-ציונות כאשר היא הכחשת זכות הקיום של מדינת ישראל, האנטי-ציונות הזאת היא בוודאי ובוודאי לא דבר אחר מאשר אנטישמיות. Ce qui ne veut pas dire qu'il deviendrait impossible d'avoir des désaccords, de critiquer telle ou telle action du gouvernement d'Israël. Mais la négation de son existence relève bien aujourd'hui d'une forme contemporaine de l'antisémitisme. ואין זה אומר כמובן שאסור להתווכח, אסור לחיות חילוקי דעות. ברור שמותר לפעמים בין ידידים להתווכח ואפילו לבקר כאשר יש אי הסכמות על נושאים אלה ואחרים. אבל אין ספק היום שהכחשת זכות ישראל להתקיים היא בהחלט גרסה מודרנית של האנטישמיות. Alors oui, nous avons passé des lois, pris des premières décisions, d'autres vont venir, en particulier qui nous permettront de lutter encore plus efficacement contre les discours de haine et entre autres l'antisémitisme sur Internet. ולכן אנחנו קיבלנו החלטות, זה נכון, ואנחנו נמשיך לקבל החלטות בהמשך. ננסה להיות כל פעם יותר ויותר יעילים על מנת שדרך חוקית אנחנו נוכל להילחם בתופעת השנאה, הגזענות והאנטישמיות בעולם הווירטואלית וגם כמובן כל הביטויים לכך באינטרנט. Mais au-delà, c'est bien une forme de résistance qu'il nous faut opposer à cette dissolution des consciences à laquelle nous assistons trop souvent. Et les lois ne suffisent pas pour changer l'âme des hommes. Il faut pour cela se souvenir, rappeler à chacun ce à quoi a conduit l'antisémitisme en Europe, l'Holocauste. Et il faut, au-delà de ce souvenir, continuer d'éduquer et de former. C'est pour cela que nous sommes aussi venus auprès de vous avec le ministre de l'Éducation nationale et plusieurs jeunes élèves français. אבל מעבר, זה נכון שהדבר שאנחנו צריכים לעשות זה מאבק של ממש. זוהי מלחמה. אנחנו חייבים להילחם בהתפוררות המוסרית שאנחנו עדים לה. אנחנו חייבים להיאבק כמובן עם כל הכלים המשפטיים, אבל בדברים הללו המשפט והחוק אינם מספיקים כלל וכלל. יש צורך להזכיר כל העת לאן הובילה האנטישמיות במאה הקודמת. הובילה האנטישמיות הזו ששררה ישירות אל השואה, אל האסון הגדול מכל, ולכן לחינוך חשיבות מרכזית. לכן אני באתי לכאן עם שר החינוך, עם משלחת גם של ילדים, כי נושא החינוך והלמידה והדברים שצריכים להיאמר ולהישמע הם חשובים ביותר. Nous avons, au-delà de ces sujets, beaucoup à construire ensemble dans de nombreux domaines. La culture, l'économie, les échanges universitaires, les nouvelles technologies. Nous sommes d'ores et déjà étroitement liés sur tous ces sujets. Nous en avons discuté et nous allons poursuivre ce travail et l'intensifier. וכמובן אנחנו חייבים גם להמשיך לעבוד יחדיו. יש לנו בינינו הרבה מאוד שיתופי פעולה בתחום הכלכלה, בתחום התרבות, בתחום האוניברסיטאי, האקדמי, בטכנולוגיות החדשות. אנחנו קשורים ועובדים יחדיו ונמשיך בכך. Nous avons aussi discuté du processus de paix et je vous remercie de la franchise que vous avez eue et aussi du volontarisme affiché. Je vous l'ai dit et je l'ai redit à plusieurs reprises, il ne s'agit pas pour la France aujourd'hui d'arriver avec une proposition sur la table. J'ai compris que d'autres en avaient parfois attendu depuis longtemps. Quelque processus de paix que ce soit n'est possible que si les partis en présence veulent bâtir la paix. Alors la France aidera dans le rôle qui
doit être le sien et sera le sien. ואנחנו גם דיברנו על תהליך השלום, ואני מאוד מודה לך על דבריך ועל הרצון המאוד ברור ונהיר שלך לומר שאנחנו עובדים בנושאים הללו, ודיברנו על זאת גלויות. אני אמרתי וחזרתי על הדברים, צרפת איננה מתכוונת לבוא לכאן לנסות ולכפות איזשהו פתרון או לתת איזשהן הצעות. אנחנו שמענו שיש כנראה אחרים שמתכננים להציע הצעות ולהציע פתרונות. אנחנו נשמע. על כל פנים תהליך השלום, אמרנו זאת, הוא אפשרי אך ורק אם הצדדים, שני הצדדים, רוצים בכך, ואם הדבר יהיה כן, אז אכן צרפת תהיה שם בשביל ללוות. אנחנו תמיד נהיה בצדי אלה שרוצים לדבר. Enfin, nous avons parlé ce matin, j'ai pu aussi échanger avec le Premier ministre sur nombre de sujets régionaux. Évidemment la question de l'Iran, et vous connaissez la position de la France. Nous serons intraitables en matière de nucléaire. Depuis 2017, je souhaite que nous élargissions d'ailleurs le cadre international qui a été porté sur les activités nucléaires de l'Iran pour que leur activité balistique et les déstabilisations régionales fassent aussi l'objet d'un accord. Et dans le contexte actuel, la France restera attachée à ce que l'Iran n'acquiert jamais l'arme nucléaire, mais à ce que nous évitions aussi dans la région toute escalade militaire, quelle qu'elle soit. בסופו של דבר אנחנו דיברנו ודנתי גם ארוכות עם ראש ממשלת ישראל על כל מיני סוגיות בנושאים אזוריים, וכמובן על נושא צרפת. העמדה של צרפת חד משמעית וברורה, לא לכל גרעון של איראן. מ-2017 אנחנו עובדים במסגרת בינלאומית מאוד ברורה, והעמדה של צרפת היא חד משמעית, לאיראן לא יהיה נשק אטומי. אבל גם כן תמיד ביקשנו להיאבק כנגד הפיתוחים הבליסטיים של איראן וכנגד כל הפעילות של ערעור היציבות באזור. צריך להגיע לצורה כלשהי של הסדר. צרפת חד משמעית בנושא הזה, אנחנו לא נאפשר לאיראן להיות גרעינית. יחד עם זאת אנחנו צריכים לעשות הכל כדי למנוע הסלמה וערעור היציבות באזור. Vous savez aussi combien la France porte un regard d'amitié, de bienveillance vers le Liban, et combien ce pays nous est cher, et nous ferons tout pour, dans une crise profonde qu'il traverse, aider nos amis libanaises et libanais. Et je sais aussi la vigilance que je partage à l'égard de toute forme d'activité terroriste qui pourrait être conduite depuis le Liban et menacerait la sécurité d'Israël, autant d'ailleurs qu'elle menace la sécurité et le bien vivre ensemble des Libanaises et des Libanais. אתם יודעים שלצרפת יש קשר ייחודי של ידידות עמוקה מאוד עם לבנון. אנחנו מאוד קשובים למה שקורה בלבנון, ואנחנו לא נאפשר ששם המצב הביטחוני יידרדר. אנחנו קשובים מאוד לכל אפשרות של ארגוני טרור שעשויים לערער את המצב מגבולות לבנון כנגד ישראל, אך לא רק, אלא גם לא לאפשר ללבנונים וללבנוניות לחיות בשקט ובשלווה בארצם. Voilà, Monsieur le Président, ce que je pouvais ajouter à vos mots et vous redire ici l'amitié de la France et mon amitié personnelle à votre endroit. Merci infiniment pour cet accueil et merci à nouveau de pouvoir ainsi échanger. אם כן, זה הכל כבוד הנשיא. אני רציתי רק לחזור על רגשי הידידות שאני חש כלפי מדינתך וכלפיך באופן אישי. תודה על קבלת הפנים, תודה שיכולנו לדון. Thank you, Mr. President. Thank you. Merci beaucoup. See you tonight. Okay. Can I go there?